להבין מה זה ההוצאות הלא שוטפות שלך. למשל, התקליט החדש של אדם והנמלים. מי, המגעילים האלה עם השיער הוורוד והנעצים באוזניים? אבל אני אהבת אותם. גליה, למה שלא תקני תקליט של שלמה ארצי? הוא נחמד. אבל הוא לא פאנק, אני אוהבת פאנק. ובצדק, הפאנקים הם החמצן של המדינה. רגע, בשבילם את מוכנה לעשות כל עבודה מלוכלכת? Mm-hmm.